רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. אני דורון רז, תלמידת י"ב בעמקים תבור שבמזרע. אני גרה באחוזת ברק, יישוב קהילתי שבעמק יזרעאל, ביחד עם אמא שלי ואח שלי הגדול. אבא שלי בעצם סבל מפריצת דיסק קשה, כמעט כל הקיץ בחופש הגדול. מבן אדם שעושה הכל בבית, עבודת ידיים, תמיד מטייל איתנו בשבתות, עושה הכל, כאילו לא יכול לשבת בבית ולא לעשות כלום. הוא נהיה אחד כזה, שגם לעמוד כואב לו וגם לשבת כואב לו, אז הוא היה חייב לשכב. וגם בסופו של דבר שזה כיף ותופת, זה גם מאוד מכניס לדיכאון, שאתה לא עושה שום דבר. במיוחד בן אדם כזה שהוא בן 50, אבל הוא טרף את העולם, וכאילו בחיים לא היה סיטואציה שהוא היה נשאר בבית, לא לעשות כלום, כי הוא לא היה כזה. בחודשים האלו הוא מאוד הסתגר, ופתאום להיות מושבת בבית ולעבוד רק מהבית, זה ממש עשה לו לא טוב. אני בעצם מכירה את עומר 27 שנה. 27 שנה בעצם היינו ביחד, והוא באמת היה החבר הכי טוב שלי והבן אדם הכי קרוב אליי, ואני מרגישה שאני מבינה את מה שהוא עבר. גם לי הייתה פריצת דיסק לפני שנה, גם לי היו כאבי תופת, ממש שכבתי בבית והיה לי מאוד מאוד קשה. עם פריצת דיסק צריך המון סבלנות ואורך רוח, כי אצל אנשים מסוימים זה יכול להיות מאוד מאוד קצר יחסית, ויש אנשים שזה מאוד ארוך. ותומר כנראה לא יכל לחכות יותר. פשוט הוא לא ראה את הסוף של זה. הוא איבד תקווה, הוא התייאש. הוא מאוד הסתגר. הוא לא רצה ללכת איתנו להמון אירועים משפחתיים. הוא הרגיש לא טוב. ביום עצמו יצאנו בבוקר עמית ואני לעבודה. נתתי לו נשיקה. שאלתי אותו מה שלמה. הוא אמר לי יהיה טוב. אני זוכרת שבאותו יום דיברתי עם אבא שלי והוא שאל אותי אם את הולכת לעבוד. אמרתי לו שכן, וזאת הייתה השיחה האחרונה בעצם כשיצאתי בבוקר ראיתי שהאוטו לא פה, וגם לוקה לא הייתה, וכשחזרתי מהעבודה לוקה הייתה והאוטו עדיין לא היה, ששם כבר התחלתי להבין שמשהו לא בסדר. אחר כך בדקתי עם אמא שלי אם הוא היה בקשר איתה, וגם היא אמרה שהיא מחפשת אותו והוא לא עונה, ואז שמעתי כאילו צלצול והבנתי שהוא השאיר את הטלפון והמחשב בבית. כבר ב9:30 הוא לא ענה לי לטלפון. אבל לא חשבתי על שום דבר, בחיים לא דמיינתי שהוא היה מסוגל לפגוע בעצמו או לעזוב אותנו באיזשהו אופן. בסביבות השעה 12 שכבר לא שמעתי ממנו, התקשרתי עוד פעם והוא לא ענה לי, וכבר אז התחלתי לדאוג. זאת אומרת, משהו לא הסתדר לי עם זה שכל כך הרבה שעות הוא לא זמין, לא עונה לי. מיד פניתי לתחנת המשטרה. יש למשטרה מצלמות בכל מיני צמתים, שאנחנו אפילו לא יודעים, זה לא מצלמות מהירות, זה מצלמות של המשטרה, שבעצם עוקבות באמת במקרים כאלה או אחרים. אם מחפשים מישהו אז הם יכולים להתחקות אחרי זה. והם הסתכלו במצלמות והם לא ראו שום דבר, והם אמרו לי חד משמעית, תקשיבי גברתי, הוא לא עבר את הרדיוס של היישוב שלכם. לקראת הערב, אח שלי וחבר שלו שהיו עם אמא שלי בתחנת משטרה חזרו הביתה, ועוד לא הבנו באמת מה קרה, וחיכינו כולם לתשובות. וכל הזמן הזה כאילו פשוט מורד עצבים. מתחיל לרדת חושך, אמנם זה היה אוגוסט, אבל ב6:30 כבר היה חשוב. בסביבות השעה 7 בערב קורא לי מנהל התחנה של עפולה, מכניס אותי לחדר, אני רואה אחריו מגיעות איזה 2 בנות,
ידעתי כבר אז שבעצם הם הולכים לבשר לי את הנורא מכל. ואז הוא אמר לי שהוא התאבד. שמצאו אותו באורחן בדוברת. וזהו, כאילו אני כבר לא שמעתי כלום, כאילו הרגשתי איך כל הדם יורד לי מהגוף. ואחרי שהצלחתי קצת להחזיר לעצמי את האוויר, אז נכנסתי לחצר, ובעצם דורון ועמית באו אליי ואמרתי להם שאבא כבר לא איתנו. בעצם במהלך השבעה לא באמת הקלתי מה קרה, כאילו הבנתי בתת מודע, אבל לא באמת הקלתי, כי כשאתה מוקף באנשים אתה לא מפנה זמן לרגשות שלך כל כך. ורק ביום שישי אחרי שנגמרה השבעה נפל לי האסימון, שישבנו שלושתנו לארוחת ערב, ואנחנו כבר לא 4. ובעצם רק שם נופל האסימון, אבל גם לא, כי אתה מרגיש שאתה בסרט רע, ועוד מעט הכל ייגמר ואתה תקום מהחלום שלך, אבל זה לא חלום, אבל לאט לאט נופל האסימון. ועד עכשיו אני כאילו כן מבינה מה קרה, אבל אני עדיין לא מעכלת שזה החיים שלי. וגם החזרה לשגרה, בעצם זה היה שבועיים לפני שהתחלנו את 1 בספטמבר. ובסופו של דבר אני כן בדיעבד חושבת שזה כן עשה לי טוב, להמשיך עם כולם בשגרה היומיומית שלהם, אבל זה גם משהו שמאוד נלחצתי ממנו. כאילו, בסופו של דבר התאבדות זה לא עוד מוות רגיל. התאבדות זה מילה ספציפית למוות. וכן, מסתכלים על זה בעין שונה בחברה שלנו. וגם על זה אני באה לדבר פה. כאילו, בסופו של דבר אני יודעת בפה מלא שאבא שלי לא בחר את מה שהוא עשה, הוא לא בחר להשאיר אותנו ככה, הוא לא רצה לעשות את זה לעצמו. אבל הוא היה במערבולת, וגם אני לא יודעת באמת מה קרה שם, ואף אחד לא יודע באמת מה קרה שם, רק הוא בעצמו, שזה מה שגרם לו לעשות את זה. ואנחנו צריכים להישאר פה ולהתמודד עם זה. ואני לא חושבת כאילו בהתחלה מאוד כעסתי עליו. מאוד לא הבנתי למה הוא עשה את זה, למה הוא השאיר אותנו ככה, כאילו מי הוא בכלל. אבל לאט לאט הבנתי שאין לי מה לעשות עם הרגשות האלה. כאילו כן אני יודעת להם מקום, וכן זה משהו משמעותי, אבל זה חשיבה לעבר. ואני כרגע חיה את ההווה שלי, כי אין לי משהו אחר לעשות, כי אני לא יודעת גם מה יקרה מחר. כי בסופו של דבר גם אני קמתי לעוד יום רגיל, והנורא מכל קרה. ועדיין אני בעצם לא קולטת בעצמי שגם הלוויה הראשונה שהייתה לי זאת הייתה של אבא שלי. התעצבנתי קצת מאנשים שמסתכלים עליי ואני יודעת שיש להם משהו להגיד לי ואני יודעת שיש להם דברים לשאול אותי, אבל הם לא מסוגלים. כי רציתי, כאילו אני לא מתביישת באבא שלי, כי אני יודעת מי האבא שלי, בסופו של דבר הוא עשה מה שהוא עשה, אבל אני לא חושבת שזה מראה את הבן אדם עצמו. בהתחלה היה הרבה מאוד שמועות. שמעתי כל מיני דברים שלא היו רלוונטיים בכלל, אבל בעצם אחרי 7 באוקטובר, שגם באחוזות ברק איבדנו הרבה אנשים, 7 אנשים שנרצחו במסיבה, אז הבנתי איך הצד הזה מרגיש. מבן אדם שאיבד מישהו קרוב, הפכתי גם להיות בן אדם שמבינה את הצד השני, ובאמת גם אני כאילו רציתי להגיד משהו למישהו, כאילו לא הצלחתי, כאילו עצרתי את עצמי. ואז גם הבנתי כאילו שזה מאוד קשה. וגם שתיקה היא משהו, וגם חיבוק זה משהו. ובעצם דורון מאוד השתנתה. אני יכולה להגיד שאני הרבה יותר מעריכה דברים שקורים לי. אני יודעת שכלום לא מובן מאליו. אני יודעת שלא יודעת, כאילו, אני לא יודעת מה יכול לקרות מחר, ואני מנצלת כל רגע אפשרי ביום. דורון בעצם יותר מעריכה את מה שיש לה. הסרט הזה, כאילו, רציתי לעשות אותו, זה לא משהו שהיה לי קל לעשות אותו, אבל רציתי לנפץ את כל המחשבות של אנשים, שאנשים מתאבדים עם חולי נפש. כאילו, המצב המשפחתי לא בסדר,
וזה ממש לא נכון. כאילו אבא שלי היה הבן אדם הכי טוב שתכירו, וגם שאני הכרתי, והכל בסדר איתי. כאילו, לא הכל בסדר, אבל אנחנו משפחה נורמלית, רגילה. כאילו, גם שאבא שלי בחר לעשות את מה שהוא עשה, זה לא מעיד עלינו, וזה גם לא מעיד עליו. כי בסופו של דבר אי אפשר לשפוט בן אדם על סיבת המוות שלו. זה לא פשוט, אבל אנחנו משתדלים להיות באמת אחד בשביל השני, לדבר על הקשיים שלנו, לנסות לחבק יותר, לדבר יותר. ולאחז יותר בדברים ובמתנות שהוא נתן לנו בדרך. ולי הוא השאיר את המתנה הכי גדולה, לגרות בתמיד. גם אני יודעת שהוא מאוד גאה בנו. כאילו לאט לאט צעד צעד אנחנו ממשיכים בחיים, מנסים להמשיך בחיים, שהם לא יהיו חיים רגילים. אין ספק שזה חיים אחרים ממה שחוויתי. אבל צריך להמשיך, וגם אני יודעת שהוא רוצה שנמשיך. ואנחנו חזקים, ונהיה חזקים גם בשבילו. והוא ייתן לך הכל, את תספרי עליי קצת, על כמה שרציתי לנגוע, על כמה שאהבתי לחיות, על איך עליתי תיגע